קסניה. איזה כיף לארח אותך היום באיפור סיפור. אני עושה אצלה את הבניית ציפורניים, שזה אומנות, זה תחום אומנות בפני עצמה. אני קסניה, אני בעלת מרכז יופי וטיפוח בהוד השרון, כבר 14 שנים. אני אלופת הארץ בבניית ציפורניים בשיטה שנקראת בילדר ג'ל, מקום שני בינלאומי, ואני מורה של משרד התמ"ת לקורסים בבניית ציפורניים. זאת אומרת, הרבה נשים לומדות בניית ציפורניים, זה משהו בכלל משהו שהרבה נשים לומדות אותו, אבל יש הבדל בלעסוק בזה, שזה ממש תחום של אומנות בפני עצמה, לבין לפתוח באמת עסק, להעסיק נשים שעושות בזה, ולעשות סוויץ' במחשבה, זאת אומרת, איזה תכונות שלך לדעתך עזרו לך לעשות את השינוי הזה? שאלה מצוינת. אני מלמדת כבר הרבה שנים ובאמת מגיעות אליי לקורסים נשים מכל מיני שכבות, מכל מיני גילאים, מכל מיני עיסוקים. ובאמת חלקן ככה מצליחות בתחום וחלקן נוטשות אותו. ואני לא יכולה לענות לאחת משמעית על השאלה הזאת, כי יש מגוון רחב של תכונות, מכלול של תכונות באמת שיכול להביא אותך לדרך כזו או אחרת, אבל בואי נגיד קודם כל, אתה חייב שיהיה לך איזשהו פשן פנימי. איזשהו ניצוץ, איזשהו משהו שמניע אותך ואומר לך, אני רוצה את זה. הגעתי לתחום הזה בעיקרון מאהבה. אני כססתי ציפורניים בתור ילדה מאוד מאוד צעירה, ואני באה ממשפחה מאוד מטופחת, אמא שלי אישה מאוד אסתטית. ובגיל ההתבגרות התחלתי להתבייש ככה בידיים שלי, התחילה להיות קצת יותר מודעות, ואמא שלי לקחה אותי בגיל 14, לפני הרבה שנים זה היה, ומי שעשתה לי בניית ציפורניים פה בארץ בישראל, מישראל מגיל 10, ומשם בעצם כל הסיפור התחיל, התאהבתי באיך שהיא עבדה, מה שהיא עשתה. בשבילי היה ללכת ולעשות למישהי ציפורניים בגיל תיכון, זה היה כיף אדיר, ועוד מה, לקבל על זה איזה כמה פרוטות זה היה בשבילי, זה לא יכולתי לבקש אותו טוב. אני רוצה להיות שאני הגדולה. מה אני אלמד? אני באה ממשפחה ששני ההורים שלה מלומדים, משפחה רוסית, אוי ואבוי אם הילד מלומד. אז אמרתי, בינתיים אני אעסוק בזה עד שאני אחליט מה אני רוצה. זה יותר קבוע מזמני. בדיוק, יפה, אמרת את זה ממש נכון. למדתי, עשיתי תואר במנהל עסקים, אז זה לגמרי בשביל הנשמה. אני שמעה משהו המשפחה. את יודעת, האמת זה התחיל כמשפחה, אני מודה באשמה, באמת עשיתי את זה בגיל 20 וקצת, באמת מתוך איפשהו לרצות את ההורים ואיפשהו להשקיף את המצפון שלהם. אבל באמת נהניתי מהלימודים ואני הבנתי מה המשמעות של להיות שייך לסביבה מסוימת. הגעתי לאיזשהו שלב שלבד לקבל עוד לקוחה, עוד לקוחה זה כבר לא הסב לי אושר. לא אתגר אותי. גם יצאתי לתחרויות, עשיתי כל מיני דברים. תחרויות של בניית ציפורניים. כן, זה ממש אמנות, כמו שאמרת בהתחלה. ובעצם החלטתי באיזשהו שלב להתחיל להעסיק עובדים. התחלתי מעובדת אחת. זה, אבל זה משהו שהוא לא, זה לא מובן מאליו. זאת אומרת, מישהו שבא מתחום של אמנות, לא בהכרח התחום העסקי, בדרך כלל זה לא הולך ביחד, לפחות בתפיסה שלי. איך הגעת לתחום העסקי? זה הלימודים שעזרו לך להגיע לזה, או איך הגעת לזה? תראי, אבא שלי איש עסקים, אז אני מתארת לעצמי שכנראה כן ספגתי משהו מהתפיסות העסקיות. גם תמיד היה לי מאוד חשוב להיות עצמאית, מגיל מאוד צעיר, אז באמת היה לי מאוד חשוב לבסס את עצמי ולא להיות תלויה באף אחד. אז באמת לצד האומנות שלי שקיימת בי, באמת מאז מה שאני מכירה את עצמי, החלק העסקי פשוט פיתחתי אותו. אגב, פיתחתי אותו לא רק, כמובן אין כמו ניסיון, ואתה לומד על בשרך, אבל גם למדתי. הייתי לוקחת קורסים, הייתי לוקחת יועצים עסקיים, מכל יועץ עסקי למדתי, בין אם זה גם התואר שבאיזשהו שלב הכנסתי, למרות שהוא פחות מלמד עסקים, למרות שקוראים לו מנהל עסקים. ספציפית את התואר שלי למדתי עם חבר'ה שהם כבר מנהלים. אז זה גם סביבה תקשורת אחרת עם אנשים עם ניסיון, אז כל הדברים האלה מפתחים אותך ועד היום, אני ממשיכה ללמוד ולהתפתח, שוב, כי זה מעניין גם, מעניין אותי. אז מה הם התכונות? כנראה שילוב של, קודם כל, כמו שאמרתי, איזשהו פשן פנימי, אבל גם רצון להתפתח, כי להעסיק עובדים, מי שיודע, זה אף פעם לא קל. וברגע שאתה מתחיל להעסיק עובדים, אתה נכנס באמת לנישה אחרת, ולפעמים אני
מוצאת את עצמי בשאלה האם אני עושה מה שאני אוהבת, כי אני מאוד אוהבת את האומנות, ומצד שני אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים עסוקה בתחום הניהול, שזה משהו אחר חלוטין. זאת אומרת שהתכונות בעצם מדעתך זה הרצון להתקדם, זה התכונה המרכזית? כן, זה לחשוב איך כן ולא למה לא. אבל אתה לא שואל למה לא. אתה חייב לשים זרקורים על השמחה שאתה מביא לאנשים שנכנסים לפה, על המצב רוח שאתה משנה לאנשים, על הבשורה שאתה מביא איתך. גם כשהיו אתגרים, אני הייתי לומדת מזה וממשיכה הלאה. תוכניות שלך לעתיד, מה היית רוצה לעשות בהמשך, בעתיד שלי גדולה. אוקיי, קודם כל יש תוכניות מסוימות שאני עדיין לא יכולה לחשוף. אני אתפתח לסוג של עוד סניף שניים, אבל בקונספט קצת שונה מקונספטים הרווחים שאנשים מכירים. כן לצאת החוצה מתוך ישראל הלאה. קצת מכירה אותך, ואני יודעת שמאוד מעניינת לך גם התפתחות אישית, דברים שקשורים להתפתחות אישית. מה למשל הדברים שאת יכולה להגיד שלקחת לעצמך, שאימץ לעצמך מהז'אנר הזה? תראי. שגם עוזרים לך ביום-יום, שאת מרגישה שהם גם מקדמים אותך. תראי, קודם כל, נושא של התפתחות אישית, אני חושבת שזה נושא שהוא, אנחנו בשביל זה חיים. כלומר, כולנו עושים דברים כאלה ואחרים, וזה הכל תפאורה בסופו של דבר. ואנחנו, אם לא עושים את העבודה עם עצמנו, אנחנו מפספסים משהו, משהו במהות החיים. והחיים הם לא פשוטים. אני לא מכירה בן אדם שהחיים שלו פשוטים. בשביל לעבור אותם עם שמחה אמיתית ועם אהבה אמיתית, צריך לעשות עבודה. מישהו יותר, מישהו פחות, אבל כולנו צריכים לעשות עבודה, וזה בעצם, מה שאני עושה לאורך כל חיי, מגיל יחסית צעיר, מגיל אחרי צבא. התחלתי, הכרתי מורת דרך, שעד היום אני בקשר איתה, שהיא בעצם חשפה אותי ופתחה לי את התודעה למשהו אחר. במקום להתמקד בחוץ, אתה מתחיל לעשות את בעצם ההתמקדות שלך עוברת פנימה, ואתה מתחיל בעצם לעשות את העבודה מבפנים. אבל בואי נגיד, אחד הדברים הכי חשובים שלי עוזרים בחיים, עזרו, זה יום אחד ההבנה הזאת שכל מה שקורה, כל מה שאנשים סביבי יותר עושים, זה שלהם. זה לא קשור אליי, באיזה מובן. כלומר, לקוחה שבאה, עובדת שבאה, או אפילו חברה שבאה ואומרת לך משהו, אז זה אף פעם לא אישי אלייך. זה תמיד מתוך הערכים שלה, סט הערכים שלה, אותם מקומות שלה שגדלה עליהם, שהיא חסכים שלה, זה לא קשור אליי, לטוב ולרע. כלומר, אתה לומד לפתח איזשהו מנוע פנימי שלך ואיזשהו עמוד שדרה פנימי שלך שאתה מסתמך עליו, אוקיי? ואתה מתוך המקום הזה גם יכול להכיל את הכאבים של האחר, את המקומות הכואבים, את המקומות, אני קוראת להם הקטנים, שיש בכולנו, ולא לקחת אישי, לא להיפגע. ואני באמת מאמינה שאין אנשים רעים. כן, יש אנשים שרע להם. מתוך הראייה הזאת יש לי איזושהי יכולת לראות אותם דרך חמלה, עם הרבה חמלה כלפי אותם אנשים, ולא לקחת ללב. איזה הרגלים יש לך, או דרכי חשיבה, או דברים שאת עושה כדי בעצם ליצור לך חיים טובים יותר, מאושרים יותר, מה גורם לך לאושר? קודם כל אני קמה בבוקר, יש לי רשימה של דברים שאני עומדת מול המראה ואני אומרת לעצמי בגדול איזה טובה אני, אוקיי? כן, באמת? כל בוקר, כן. איזה יפה אני, איזה טובה אני, איזה בוסית טובה אני, איזה חברה טובה אני, איזה אישה טובה אני. וואו, מדהים, האמת שזה מדהים, נורא קשה לאנשים להגיד את זה לעצמם ולהסתכל במראה, זה משהו שהוא קשה. כן, זה בהחלט קשה. זה רק ילוקל, אבל אני יודעת כמה זה קשה. נכון, אני עושה את זה הרבה זמן, אבל בהתחלה, כשהתחלתי לעשות את זה, התביישתי. כשהייתי לבד, אני מול המראה, התביישתי להסתכל במראה ולהגיד, איזה תותחית אני. איזה מהממת אני, איזה מצלחת אני, איזה מוכשרת אני. מהם את עושה את זה, זה כבר בא לך טיפים? כן, כן. זה בעצם, זה תרגיל פשוט. מה זה עושה? מה התרגיל הזה עושה? אני לא באתי להסביר. הוא מחזק קשרים
טובים במוח, מחזק קשרים חיוביים דרך חשיבה חיובית. אני באמת חושבת שאם אנחנו נאהב את עצמנו, לא מתוך נרקיסיזם, כי זה לא אהבה, זה משהו אחר, אלא מתוך אהבה והערכה פנימית, אתה יכול לאהוב את האחר, ולא סתם אהבת דבר אחד כמוך. והתרגיל הזה באמת תרגיל טוב, אז קודם כל אני פותחת את הבוקר איתו. דבר נוסף, תמיד, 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 בסוף היום, עבודה שלי, שאני, בין אם אני נועלת את העסק ובין אם אני יוצאת מהבית הספר שבו אני מלמדת, אני אומרת תודה רבה למקום. אני אומרת תודה רבה לזה שהמקום פרנס אותי. אני אומרת תודה רבה למקום הזה שהוא פרנס אחרים. אני אומרת תודה רבה למקום שהוא מביא שמחה למי שנכנס לשם. אוקיי? יכולה להעיד. בהודעה. ממש להיות בהודעה. זה שני דברים שאני עושה ביום יום. אני מדיקה נרות שבת. כל שישי. אז שם יש לי גם טקס של מגוון הודעות קודם כל שאני אומרת. וזה מחזק אצלך את ההבנה שכל מה שאתה מקבל הוא לא מובן מאליו. אתה לומד להעריך גם את הדברים הקטנים שיש. טוב, קסניה, את נורא שמחתי לבוא להתארח אצלך כאן במקום. תודה, גם את שמחת שבאת. כן, ממש כן. ותודה שהצטרפת.